שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית האקטואליה, והאקטואליה הזאת תעסוק בפרשת השבוע יחד עם הרב אורי שרקי. שלום לך הרב שרקי. שלום וברכה. ולפני כל דבר אחר, זמן קצר לפרסומת, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. יפה. שלום לך שוב, הרב אורי שרקי, ושאלה ראשונה, פרשת שלח לך. כשאני קורא את שלח לך, אני נזכר ברשי אהובי הגדול הימי בניימי, איך הוא מטפל במילים לך לך פעמיים, גם להר המוריה, גם לך לך מארצך, וכל הסגה שהוא בונה, ואני שואל את עצמי, שלח לך? למה הקדוש ברוך הוא אומר לו, שלח לך מלאכים לתור את הארץ, לך, למשה? כן, כלומר, רשי מביא לך לדעתך, זאת אומרת, כאילו שריבונו של עולם מבקש להוציא את עצמו מן האחריות על הנעשה שם, מתוך ידיעה של מה עשוי המפגש בין הנשיאים האלה לבין ארץ ישראל לעשות, וזה באמת דרך אלגנטית לומר, בעצם הקדוש ברוך הוא לא היה מעורב בדבר הזה. כשמצד שני בפרשת דברים מפורש, הקדוש ברוך הוא זה שציווה. אז כאן יש איזה שילוב מאוד ייחודי בין הציווי לבין היוזמה האנושית. היוזמה האנושית, כלומר הציווי מעולם לא בא במנותק מן היוזמה האנושית, וזה המקרה שלנו, כאן לך. באמת כמו שאתה אומר, רשי הוא גאון בדבר הזה, הוא יודע בדיוק להביא את הקורא לידי ההכרה של שמירת המרחב של החירות גם במקום שבו יש ציווי. איזה משפט נהדר. מרחב חירות, במקום שבו יש ציווי, והנה הרב אורי שרקי הדיאלקטיקן. אני מניח שאתה לא מתנגד איתי, מתנגד לי. שמע, בוא נלך הלאה, נלך את האל איתם בארץ ישראל עם חבורת המרגלים המהוללה הזאת, וביניי הפסוק הדרמטי ביותר שלהם, שאני לא מפסיק להתעסק בו ולחפור בו וכל פעם מחדש, והיינו כחגבים בעיניהם. כלומר, מה אתה עכשיו עושה עם אותו פסוק שמדבר על הזהות הפנימית שלהם, וזהות פנימית של אנשים שאומר על עצמו, אני, כל תחושת הערך העצמי שלי, אני פה נוטל מושג, היא עוברת רק דרך העיניים של האחר, ודרך זה אני בונה את זהותי ותחושת הערך העצמי שלי, לא שווה שום דבר לו. כי אתה בעצם לא קיים. אז עם אנשים כאלה אי אפשר לבנות מדינה, ארץ ועם. אתה. אכן כן, זה תמיד הפיתוי הוא לאמץ את הסובייקטיביות של הצד השני. אגב, הדבר הזה נעשה גם בכיוון השני, הרי הכתוב אומר, ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם. אבל מה שאתה אומר הוא באמת נכון, איך הם יודעים שבעיניהם אנחנו היינו כחגבים? זאת החלטה שלהם. כן, ברור שאם אתה רוצה באמת לקדם דברים, אתה צריך גם קצת לעבוד עם מרפקים. כלומר, לחשוב על מה שאתה רוצה, והתגובה של הזולת היא תסתדר בעצם עם הרצון שלך. אני חושב שבן גוריון הוא זה שאמר, מה שחשוב זה לא מה שיאמרו הגויים, זה מה שיעשו היהודים. ברור שבן גוריון מתחשב גם בקהילה הבינלאומית, אבל הוא גם ידע לעצב את דעת הקהל הבינלאומית. אורי, ואולי הם לא רצו חירות? זה כנראה מה שקרה שם. הם נורא חששו, הרי הביטוי לא נוכל לעלות אל העם כי עצום הוא ממנו, אז עמנואל לוינס, הפרופסור עמנואל לוינס, זכרונו לברכה, באמת הציג את זה מאוד יפה, אמר שהם חששו שמה המפגש עם הארץ, עם כל החירות אגב שמתלווה לכך, תביא גם לנפילה מוסרית, כמו שקרה לכנענים. כלומר, לא במקרה התורה מדברת על הכנענים בתור אומה מושחתת, ירודה מאוד מבחינה מוסרית, והם אמרו, הנה, המפגש עם המציאות הארצית, הפוליטית, הכלכלית, היא זו שתביא אותנו בסוף גם להידרדרות, ומזה הם חששו. הם העדיפו לחיות חיי צמצום במדבר, שבהם יש נוכחות מיידית של השכינה, כך שכל מי שזז טיפה, מרצון השם, פליק מקבל. וזה מבחינתם היה יותר נוח, ואפשר לומר שהם לא כל כך הבינו
מהו הסוד של ההיסטוריה הישראלית. ההיסטוריה הישראלית יש לה וסתים משלה, יש לה בלמים, כמו שאומרים היום, איזונים ובלמים משלה. אם אתה עושה יותר מדי שטויות, אז יש, ברוך השם, תשעה באב, אפשר להוציא אותך מן הארץ, תחזור אחרי שאתה מתאהר. כלומר, זה איזה שהוא מנגנון שהם לא היו מודעים לו. שמע. אגב, באמת, אם כבר אני מדבר על זה, אני רוצה לומר לך, שכל פסיכולוג מבין, פסיכולוג טוב, שהדבר שבני אדם מפחדים ממנו יותר מכל דבר, זה להיות בני חורין. זאת אומרת, האחריות שהחירות מטילה עליך, היא דבר נורא. אני מעדיף לחיות חיי צמצום ולא לשלם את המחיר. בעוד שמצד האמת, כדאי לשלם את המחיר של החירות. אין דבר יותר יפה מאשר להיות מחובר אל החיים באשר הם. נהדר, התוספת האחרונה. ואני רוצה לקחת את זה ולטפול את זה על דרך החירות, הייתי אומר, הבריחה, המנוס, המנוסה מהחירות, בעצם לזה שלחת אותי, אני רוצה לעבור לעצם החטא. בוא נאמר, באופן וולגרי, באופן עממי, החטא הוא, שלחו אתכם לארץ ישראל, חזרתם, אתם אומרים שלא טוב, ואין נעלות, ואוי ובוי, מה יקרה לנו? יאללה, עונש ובחייה לדורות ותשעה באב, בסדר. אבל בעיניי זה לא חטא. מה פירוש? שלחו אותם לארץ ישראל לראות, לתור את הארץ, חזרו לדווח, אז חלק מהחטא, הייתי אומר, הם באו לעשות תעמולה. בסדר? אבל גם זה קצת פשטני. ואילו אני, כשאני מחפש את החטא, אני חושב שהחטא הוא שהם לא נקראו לאתגר ההיסטורי הגדול, ולא בפעם האחרונה בחיי העם היהודי, ולא ראו את ההזדמנות, ואמרו, יאללה, לוקחים את הסיכון עלינו. הם, מה שאתה אמרת, לא רצו חירות. עכשיו אתה. כן, תראה, סך הכל, השיח שלהם הוא שיח מייאש. אבל צריך להבין, מה מסתתר מאחורי זה? כאן אני מאמץ מאוד את דברי ספר הזוהר. ספר הזוהר אומר דבר מפתיע, שהם ידעו שאם הם ייכנסו לארץ ישראל, אז הם יפסיקו להיות ראשי שבטים, ומשה ימנה ראשים אחרים. עכשיו, הדבר הזה הוא קצת לכאורה מקטין את קומתם מאוד, מה זה עניינים אישיים של מינויים, של ג'ובים וכדומה, אני חושב שהזוהר מתכוון, מה? אני אומר כן. כן, אז זה נראה לי שיש משהו אחר שמסתתר מאחורי זה. הרי היה ברור להם שאם נכנסים לארץ ישראל, המנהיגות צריכה להתחלף. כי לא הרי מנהיגות מדברית, כי הרי מנהיגות ארץ ישראלית, גלות ומדינה, זה בכלל אותו הדבר. אלא מה? אני חושב שהם פשוט זיהו בתוך הציבור מי הם המחליפים הפוטנציאליים. והם זלזלו בהם. הם אמרו, אם הם ינהיגו את העם, אוי ואבוי, מה יקרה? עדיף להשאיר את העם במדבר, ולא לתת את המנהיגות בידי הצעירים האלה חסרי הניסיון. ולכן אפשר לומר שהדאגה שלהם שלא להיות מוחלפים, אפשר להלביש אותה גם באיזשהו לבוש אידיאליסטי. כלומר, לפחות איזושהי אידיאולוגיה של מה טוב לעם, אני מבין יותר טוב. אז זה אולי מה שמסתתר מאחורי זה, ואני חושב שגם הרבה פעמים אלה שבמהלך ההיסטוריה התנגדו לציונות, גם כן חשו שהמנהיגות החדשה איננה לרוחם, ואולי איננה רצויה לפני השם, והיה להם קושיות על ריבונו של עולם, שאמר, הנה, אני רוצה אותם ולא אתכם. אמרת עכשיו דבר מדהים, אורי. בתעוזתך כי רבה, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא בחר, אגב, אני בצניות הראויה למעמדי, גם אני אומר את זה, אבל אני לא הרב, אורי שרקי. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא בחר במנהיגות הציונית ולא במנהיגות החרדית, האם לזה כוונו דבריך? אכן בקרב, כן, אתה יודע ברור. מה, אני עושה, כן, ברור? אז בבקשה, בבקשה, מה ברור? אני זוכר, ישבתי פעם אצל אחד מגדולי רבותיי, הרב צבי יהודה קוק, והגיע לשם יהודי מארצות הברית, שאמר לרב, יש אומרים שלא יכולה להיות גאולה על ידי חילונים, מה דעתך כבוד הרב? אז הוא ענה, קושיות על ריבונו של עולם. כלומר, הקדוש ברוך הוא זה שמנהל את ההיסטוריה, והוא כנראה, מרוב דאגתו לעמו,
הבין שאם הוא היה פונה אל ועדה של רבנים, כדי לשאול אותם אם כדאי להקים מדינה, הם היו אומרים לו שלא כדאי, לא כדאי, זה דורש הרבה הסתמכויות על שעת הדחק, ולך תדע איך נעשה אוכל כשר בצבא, ועוד כל מיני דברים כאלה, ולכן מכוח שב ואל תעשה עדיף, היו אומרים בוא נדחה את זה לכמה שנים עד שימצא פתרון. אז הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו שלח את בן גוריון עבדו, שלא אכפת לו אם האוכל יהיה כשר בצבא או לא, את זה הוא משאיר לרב מימון, והוא יודע להקים מדינה. אוי אורי, נהדר, נהדר מאוד. שימחת אותי בדברים אחרונים אלה, ועכשיו אין לי, אתה יודע מה, אני אגיד עוד משפט ואחר כך תוסיף ותגיד מה שאתה רוצה. שמע, אני עוין כל ימיי, הייתי קורא לזה מהיום שעמדתי על דעתי, על אלה, ואתה יודע, וזה לגיטימי כמובן, שלוקחים את הוראת פרשת השבוע, והופכים את זה לסוג של עיתון מעריב, או אחד מעיתוני בתי הכנסת האלה. דיינו, פוליטיקה, הנה זה כתוב בפרשה. אני לא צריך שום דבר לא בשביל ללמוד את התורה עצמה, כי היא נפלאה מצד עצמה. מה, אני צריך שזה יהיה גם כן מעריב או ידיעות אחרונות? לא. אז אני, זו הייתה הסתייגות ממה שאני הולך עכשיו לשאול אותך. אתה הזכרת את השבטים ואת כניסתם לארץ, והרי הם היו המרגלים. המילה שבטים זרקה אותי, חרף ההסתייגות שלי, זרקה אותי למדינת ישראל של היום, בנושא של נאום השבטים נניח של, של הנשיא לשעבר ריבלין. כלומר, הפיצול הנורא בחברה הישראלית. האם אני יכול להגיד, תתבונן, כבר בעבר הרחוק ההוא התחיל הפיצול? תראה, פיצול זה, אפשר לומר, זה צילום של החיים. החיים מפוצלים מלכתחילה, אני לא אתה ואתה לא אני. והדבר הזה הוא דווקא מחיה אותנו, הוא זה שמאפשר בסופו של דבר להגיע לסינתזות. אתה יודע שרגילים לחנות אותי בתור הגליאני מיסטיקן, או מיסטיקן הגליאני. ואני באמת בהחלט מאמין שהשונות של הזהויות, זה מה שבסוף מביא לאחדות הדעות, ולא אחידות הדעות. אני חושב, הנקודה הזאת היא מאוד משמעותית, ואם כבר להסתייג מדבריך, אני כן בעד להפוך את פרשת השבוע לעיתון מעריב, מסיבה פשוטה. התורה ניתנה על מנת להדריך את חיינו, ולא רק להוות איזה, שאמר, חוויה תרבותית, מעניינת יהדות כתרבות וכדומה. יש לה רלוונטיות למהלך החיים שלנו, ולא רק בגלל שאנחנו מאמצים אותה כמיתוס המייסד, או כאתוס המייסד שלנו, מה שנקרא נבואה שמגשימה את עצמה דרך התבניות המחשבה שלנו. אז ברוך השם שאתה הצלחת להתחבר לרגע אל הנרטיב שלי, זה גם משמח אותי. רק אומר לך, אורי, הכנסת לי בעניין יהדות כתרבות, עוד נדבר על עניין זה, הבנתי אותך היטב מאוד מאוד. הרב אורי שירקי, תודה רבה לך, חן חן, ושיהיה לך שבת שלום, ותהנה מפרשת השבוע, ואני מודה לכם מאוד, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו, שלום לכם, ביי ביי, ולהתראות.